איזה סימה, רגע, תראי את הסימה, תראי את הנעליים החדשות. וואו, נעליים, בשמלה, תראי את השמלה. וואו, יפה השמלה, באת בר מצווה? הנה תומר, יואו, זה יופי. אומר לי, הנה אמא. אחות שלי, שלום. איזה שמלה, כרמלי, תראי את השמלה הזאת. תראי אותך, מראה לי את השמלה. היא מראה לך. אני מצלם.